תודה רבה רבה שחזרתם לערוץ שלי. בסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך יצרתי את המראה הזה שעליי. זה מראה מאושן עם קצת סגול וקצת ורדרד וקצת שפתיים בולטות בטירוף. ואם אתן רוצות לראות איך יצרתי את המראה הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אז בתור בסיס לצליות אני משתמשת ב-I Love Stage Eyeshadow Base של Essence ומניחה אותו על כל גלגל העין שלי, ולאחר מכן אני הולכת לקבע אותו בעזרת הפודרה השקופה של ביוטי קר. כל הצליות שאני משתמשת בהן בסרטון הן גם מתוך הפלטה המט והשימרית של ביוטי קר, ואני מתחילה מהגוון הזה שכאן, ואני מניחה אותו בשקע של העין שלי עם מברשת השטושים. זה פשוט גוון מעבר מאוד מאוד יפה, חם כזה, ומאוד מאוד אהבתי את הגוון הזה. לאחר מכן אני עוברת לגוון החום הזה שכאן, זה חום בינוני, וגם אותו אני מניחה בשקע של העין שלי בעזרת אותה מברשת השטושים. ואז אני עוברת לגוון החום הזה שכאן, ואני מניחה אותו קודם כל בחצי החיצוני של האף שלי, ומתחילה לטשטש אותו לתוך השקע של העין. ואז אני עוברת לבורדו הזה שכאן, ובעזרת האצבע שלי אני מניחה אותו בחלק הפנימי של האף שלי. לאחר מכן אני עוברת לצלית השחורה הזאת שכאן, ובעזרת מברשת עיפרון קטנה אני מניחה את הגוון הזה בחלק החיצוני של האף שלי, ולאחר מכן אני הולכת לטשטש אותו, אבל קודם אני באמת באמת מניחה כמות מאוד נדיבה של הצבע השחור, ואז אני הולכת לטשטש את זה. בעצם בטשטושים שאני עושה אני קודם מתחילה במקום בחלק החיצוני ומתקדמת כלפי פנים לתוך השקע של העין. אני שוב מחזקת בעזרת האצבע את אותו גוון בורדו, ואז אני עוברת לגוון הבהיר הזה שכאן ומניחה אותו בזווית הפנימית של העין שלי. לאחר מכן אני עוברת לפלטה השימרית ובוחרת קודם בצבע השמפניה הזה, שאותו אני מניחה בחלק החיצוני של קו הריסים התחתון שלי. ואז אני עוברת לגוון הזה שכאן, שהוא קצת יותר כהה אבל עדיין זהוב ומאוד מאוד שימרי כמובן, ואני מניחה אותו בחלק הפנימי של קו הריסים התחתון שלי. אני לוקחת קצת פודרה שקופה על מברשת עיפרון ומניחה מתחת לגבה שלי, ואז אני עוברת לאייליינר, אייליינר אהוב עליי של חברת קיקו מייקאפ מילאנו, ויש לי סרטון של אייליינר שהעליתי ממש לא מזמן, אז אם אתן רוצות לראות אותו אני אשאיר אותו למטה בקופסת המידע. ואז אני מנקה טיפה עם צמרון את החלק שהתפקשש לי ופשוט מתקנת את האייליינר. ואז אני עוברת למסקרה Ultra Tech Curve Mascara של קיקו, ששכחתי לצלם אותה בסרטון הזה, אבל לא נורא. לאחר מכן אני עוברת לעיפרון הזה מספר 426 של חברת גולדן רוז בצבע שמנת ומניחה אותו בקו המים התחתון שלי, וסיימתי עם העיניים. לאחר מכן אני עוברת לפנים, אני מתחילה עם הברונזר הזה של ביוטי קר מספר 01, ובעזרתו אני בעצם עושה הצללות לעצמות על החיים שלי, לאזור המצח והרקות, לאזור קו הלסת התחתון שלי ובצידי האף. בתור היילייטר אני משתמשת בצלית מספר 23 האפויה של ביוטי קר על הנקודות הגבוהות של עצמות הלחיים שלי במרכז של האף ומעל השפתיים.
אני מדלגת על סומק וישר עוברת לשפתיים, ואני משתמשת בשפתון מספר 22 הנוזלי של חברת מינאו. זה גוון שהוא לא כל כך נקלט במצלמה, הוא הרבה יותר כהה ממה שהוא נראה כאן, אבל גם במצלמה הוא נראה מאוד מאוד יפה, מאוד נשי, ומאוד מאוד באווירת ה-Valentine's Day, מראה מאוד רומנטי, קצת ורוד וקצת סגול, ובאמת באמת מראה ממש ממש מקסים. אז זה הסוף של הסרטון וזה המראה הגמור. אני מאוד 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 מקווה שנהניתן מהסרטון ושהוא עזר לכן. לפי דעתי הוא היה מאוד קליל ונחמד, ומאוד מאוד אהבתי את המראה שיצא. אני ממש אשמח לשמוע מכן בתגובות מה חשבתן על המראה, ואם אהבתן אותו אז תעשו לי לייק. אני גם מאוד מאוד אשמח שתירשמו לדף פייסבוק שלי שהקישור אליו יהיה למטה בקופסת המידע. וזהו, זה הכל הפעם הזאת. תודה רבה רבה על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא. Bye bye.